האם רחל אמנו באמת קבורה בבית לחם? לכאורה התשובה היא כן, כי כשיעקב חוזר עם משפחתו מארם נהריים, רחל קורעת ללדת, היא יולדת את בנה בנימין, אבל הלידה מסתבכת ורחל מתה. איפה זה קורה? כתוב בתנ"ך שיעקב קובר אותה בדרך אפרתה היא בית לחם. אז די ברור שזה המקום, לא? אז זהו שזה לא כזה פשוט. שאול הולך לחפש את האתונות עם נערו ומוצא מלוכה. שמואל ממליך אותו למלך ונותן לו סימנים שילוו אותו בדרך הביתה. והסימן הראשון, בלכתך מעמדי, מצאת שני אנשים עם קבורת רחל בגבול בנימין בצלצח. אם שמואל אומר לשאול שקבר רחל נמצא בגבול נחלת בנימין, הוא לא יכול להיות בבית לחם. אין אפשרות אחרת. כי בית לחם נמצאת עמוק בתוך נחלת יהודה. ירושלים היא הגבול בין אפרים לבנימין. ואם שאול חוזר משמואל, קרוב לוודאי שהוא חוזר מהרמתיים צופים. ואז דווקא בגבול הצפוני של נחלת בנימין נמצא קבר רחל. זה כמובן סותר את כל מה שאנחנו מכירים. ולכן הסיפור הזה על שאול ועל קבר רחל סיבך הרבה מאוד חוקרים. הבעיה השנייה היא הפסוק המפורסם בספר ירמיהו. קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה לבניה. למה שהקול של רחל יישמע ברמה? אנחנו יודעים שיש את הרמתיים צופים בהר אפרים, ואנחנו יודעים שיש גם את הרמה שנמצאת בבנימין. אבל אף אחד מהם לא קרובה בכלל לבית לחם. שתי הדברים האלה גרמו לחלק מהחוקרים לחשוב על פתרון אחר. בין היישוב חיזמה לכפר אדם, ממש איפה שעובר הכביש העוקף של ימינו הסיבוב הגדול, יש 5 מצבות אבן ענקיות. הערבים קוראים להם קובור בני ישראל, ולא לגמרי ברור למה הם שימשו. נוגה הראובני, חוקר תנ"ך ותיק ואיש שטח ועמיתים של דעות קדומים, הציע שקובור בני ישראל הוא קבר רחל האמיתי. מי אמר שיעקב הלך מבית אל ככה? אולי יעקב רצה להגיע לעין פרת, והלך ככה כדי להגיע למעיין. אפרתה היא לא בית לחם, אלא עין פרת. ואז קול ברמה נשמע, זה ממש קרוב לקובור בני ישראל. אבל האמת ששאר הדברים פחות מסתדרים. 1. אם שאול חוזר לביתו מהר אפרים, סביר להניח שקבר רחל יהיה בגבול הצפוני של נחלת בנימין, ולא עמוק בתוך הנחלה. 2. הדרך מבית אל לבית לחם עוברת על גב ההר, ולאורך הדרך יש לא מעט מעיינות, ככה שלא סביר שיעקב יסתה כל כך הרבה בשביל להגיע למעיין. 3. התנ"ך כותב כמה וכמה פעמים, אפרתה היא בית לחם, ולכן ההסבר הזה פחות מסתדר לי. אז איך אנחנו מסבירים את המקורות הסותרים? את קול ברמה נשמע יחסית קל להסביר. קודם כל, בכלל יכול להיות שזה קול ברמה נשמע, ולא קול ברמה נשמע, לא במקום רמה, אלא קול רם. שנית, יכול להיות שקול ברמה נשמע, זה קול שנשמע בעיר רמה, מפני ששמה היו השבויים של מלך בבל, ולא דווקא איפה שרחל קבורה. אבל מה בקשר לשאול? לפני כמה שנים שני אברכים מירושלים הוציאו ספר שנקרא מקרא וארכיאולוגיה, ושמה יש את ההסבר ששכנע אותי. שאול נמשך למלך בבית לחם. לא ברמתיים צופים, לא ברמה, לא במצפה, דווקא בבית לחם. המסע של שאול מתואר כמתחיל בהר אפרים, עובר לארץ שלישה וארץ שועלים שנמצאות באזור כוכב השחר, רימוני, מחמס, עובר לארץ ימיני שאולי שפר המדבר של בנימין, ואז מגיע לארץ צוף. אנחנו אינטואיטיבית חושבים שארץ צוף נמצאת ברמתיים צופים, ויש בזה הרבה היגיון, אבל יכול גם להיות שארץ צוף נמצאת דווקא ליד בית לחם. אם שאול נמשך למלך בבית לחם, זה פותר לנו את כל הבעיות. כי כאשר שאול יוצא מבית לחם, הדבר הראשון שהוא רואה זה קבר רחל. אבל מה לגבי גבול בנימין? אז גבול בנימין לפי לוי ורוטשטיין הוא לא גבול נחלת בנימין, אלא הוא המקום שבו נולד בנימין. קצת צפונית לקבר רחל, על דרך חברון של היום, נמצא מקום שנקרא קצר אבן ימין. ומולו נמצאת כנסייה מאוד מפורסמת שנקראת כנסיית הקטיסמה. הנוצרים מאמינים שמריה ישבה שם לפני שהיא הגיעה לבית לחם ללדת את ישו. אנחנו יודעים שמסורות נוצריות הרבה פעמים לוקחות מסורות יהודיות ומשנות אותן קצת, ובהחלט יכול להיות שהמקום שרחל ילדה את בנה בנימין הוא בצומת של גבעת המטוס שם בכנסיית הקטיסמה. ואז הכל מסתדר. גבול בנימין הוא לא גבול נחלת בנימין, אלא הוא מעט אחרי קבר רחל במקום בו נולד בנימין. אז רחל ככל הנראה כן קבורה בבית לחם. אבל מה לגבי קובור בני ישראל? זה כבר נושא לסרטון אחר.